מתיו בן ינין, והוא זכה בהולכה צוות תורה, כן, הקדוש ביותר הוא בחר וצחה בכל מוסד ירלי מעלה, מעלה. את תורה ויראת שמיים, וכל אשר יפנה יזכה ויצליח, ימלא שם כל שעות תבוא לטובה. אמן. בעזרת השם, יראו ממנו נחת יהודית אמיתית, בעזרת השם יראו בחופתו, בעזרת השם יראו נחת כל הצח על הצמח, וכן ירצון ונאמר, אמן. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי כך, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שנחת לשולחני, שלא אהיה רעב, שלא אדע כאב. על אין ספור חיוכיי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם אקדיש לך.
דע לך, דע לך. סוד התורה, סנזה משה, לפני בני ישראל. לא הצילה לנו משה משה, כי לנו יעקב, תורת אמן. נתה לנו, סוד אמן. ויום האב, היא אדוני, לדבר לעבדך דבר, באוזני אדוני. ועל יחרפך בעבדך, כי חמוך כפרות. אדוני שאל את עבודיו למור, היש לכם אב או אב, לנו. מודה אני כל בוקר, ברוך. ועל ימי מודה אני על גשר. ברוך. שפטרני מעונשו של זה. יופי, שימה טוב, מזל טוב. על יום המנוחה מודה אני, על שפע וברכה, על המשפחה, כל כולי רק בזכותך. ותאמר אל עבדך, אם לא ירד אחיכם הקטן בכם. אצלך יעמוד החתן היקר, מתיו בן ינין וחב. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נתן את תורתו. אמן. אחינו הקטון איתנו, וירדנו כי לא נוכל, כי לא נוכל לראות מהאיש. ואחינו הקטון איננו איתנו. חזק וברוך. אין אחר בלימי, רק לך מודה. I want to say thank you to my parents for setting all this up, to my brother, to my grandparents, to my cousins, to all my family. Thank you for coming and have a great time.